שלום, חג שמח. אנחנו מתוך שישה ימים של התמלאות בקדושה ובשמחה מגיעים ליום שביעי של פסח. היום הזה שעיקרו הוא בסופו של דבר הוא המעבר של בני ישראל בחרבה בתוך ים סוף ושירת הים. הגמרא בסוטה אומרת שבאותו יום שבו בני ישראל עברו בים סוף, הוא היה יום שהייתה בו דרמה 81 שנה קודם על שפת היאור. כך אומרת הגמרא, רב חנינא בר פפא אמר, אותו היום 21 בניסן היה. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעתיד לומר שירה על הים ביום זה, ילקה ביום זה. זאת אומרת, הכל מתחיל מאז שוילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, ונולד מושיעם של ישראל, ואין ברירה אלא לשים אותו בתיבה, ביאור, והוא ילך, לא יודעים מה יהיה. באותו יום מגיע בת פרעה אל היאור. זה היום הזה שאז יעברו בני ישראל בים סוף, ועל זה נאמר שמה אז ישיר. זה אותו יום. חז"ל אומרים שאותו יום הוא גם היום שמשה יוצא ממדיין אחרי מראה בסנה. המראה בסנה היה בט"ו בניסן, שבעה ימים אחר כך הוא יוצא ממדיין. הוא מגיע למצרים והוא אומר להם, אלוקי העברים ניגע אליי, ואומר להם אנחנו צריכים לצאת ממצרים. ושם כתוב שהם הם לא מאמינים לו, ולאחר מכן פרעה מכביד על תולם, ואז כתוב שמשה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, מאז באתי לדבר אל פרעה, הרע לעם הזה ועצה לא הצלת. אומרים חז"ל, אז של אז, זה אז ישיר. מה אנחנו לומדים מזה? לומדים, כשכל התהליך התחיל והיה קטסטרופה שם, הדרמה הנוראה הזאת על שפת היאור, שמשה רבנו הולך בעצם לאבדון, ככה זה נראה. כל הדרמה הנוראה הזאת שהיא מגיעה ממשה ממצרים, ובסופו של דבר נראה שרק עצה לא הצלת, להפך, הכבידו עליהם, ונראה שהכל הולך לטמיון, ולא יצא שום דבר. בסופו של דבר, באותו יום נגמר גם הישועה, באותו יום אומרים בני ישראל, אז ישיר משה ובני ישראל, בני ישראל יוצאים בשירה גדולה. ולאחר מכן, ותיקח מרים, אחות אהרון, שואלת הגמרא, למה אחות אהרון ולא אחות משה? אומרת הגמרא, בגלל שאז היא הייתה אחות אהרון רק, היא עוד לא הייתה אחות משה. אז, כשאבא שלה גירש את אמא שלה, ובסופו של דבר נולד משה, ואחרי שהיא שכנעה את אביה לקחת את אמא בחזרה. ועל זה כתוב שמה שאביה טפח על פניה ואמר לה, איכה נבואתך, תראי מה קרה, הנה, משה ביאור. אבל שם ביאור באותו יום נולדת קריאת ים סוף. ככה זה. אנשים, המאמינים הגדולים יודעים שהתהליכים לפעמים נראים שהם הולכים אחורה, שהם מסתבכים, אבל בסופו של דבר מהם יצא שירה גדולה. השירה עניינה היא לראות את ההרמוניה, לראות איך הכל, גם הדברים שהיו נראים בעינינו, שהם מוליכים לקראת דברים פחות טובים, הם בסופו של דבר מולידים את הגאולה הגדולה. אנחנו יוצאים מפסח מיוחד, ואנחנו הולכים לקיץ שבעזרת השם אנחנו יהיה קיץ שונה מהקיץ הקודם, ואנחנו נראה איך כל התהליכים שעברנו עם כל המגפה הנוראה וכל הקשיים, בעזרת השם אנחנו נצא למציאות טובה יותר, מציאות שלמה יותר, מציאות של שירה גדולה. חג שמח ובעזרת השם קיץ טוב.